שלום לכם. מי שלא מכיר אותי, לי קוראים יחיאל לוק, אני בן 35, גר בירושלים, ואני אציג את עצמי, אני בעצם מוזיקאי, נגן קלרינט, מורה לקלרינט, ובנוסף לכך אני גם בעל תפילה, בעל קריאה, מורה לבר מצווה, מורה לנוסח, מורה לפיתוח קול, כבר יותר מ-20 שנה שאני משמש בכל התפקידים האלה, ומנסה ככה לתפוס מה שאני יכול. אני מרגיש שהשם חנן אותי ביכולת לעשות את זה ויכולת להוביל את הציבור, אז אני משתדל לעשות מה שאני יכול בעניין. ובעצם הסיבה שאני מעלה את הסרטון הזה היא שאנחנו נמצאים בימי הקורונה 2020, כפי שכולכם יודעים, ולקראת ימים נוראים אנחנו נמצאים באיזשהו מצב שבמקום מניינים גדולים ומעט בעלי תפילה שכבר מכירים ובקיאים ורגילים וזקנים וידועים, הולך להיות מצב של הרבה מאוד מניינים והרבה אנשים שמתבקשים להיות בעלי תפילה, חלקם אולי מרגישים חוסר ביטחון ולא יודעים בדיוק את התפילה, ואם תבקשו מהם מוסף בשבת, טוב, נו, בכיף. אבל ברגע שזה מגיע לראש השנה, יום כיפור, אז זה יותר מלחיץ. אני, ברוך השם, כבר 10 שנים שימשתי בכל התפילות של כל הימים הנוראים. שנה שעברה עשיתי ממש הכל מאלף עטף, ואני מעלה את הסרטונים האלה כשירות לציבור, לא מנסה להרוויח פה כסף או משהו כזה, אני רוצה לעזור לאנשים. אני כן אקדים עוד ואומר שכן, אם מישהו רוצה לעשות שיעורים פרטיים או משהו כזה ורוצה ליצור קשר, אפשר למצוא אותי, אפשר דרך פה, אפשר דרך פייסבוק, אפשר למצוא אותי. אבל הסרטונים האלה אני מתכנן לעשות סדרה. עשיתי כבר סרטון אחד, כמובן את התפילה בעברית, אבל באנגלית, אני דובר אנגלית, ועכשיו אני מעלה את הסרטון גם בעברית. אז התפילה הראשונה שאני הולך להתמקד בה היא תפילת שחרית לראש השנה. אני לא הולך לבסדר כרונולוגי, אני הולך לפי מתחיל בתפילות הגדולות, ובעצם בסרטון הזה אני הולך להתמקד רק בחלק הראשון בפתיחה עד לתפילת העמידה. ומה שיש בהתחלה זה בעצם החלק היחיד שמאוד מסובך, או ש קצת יותר צריך, בוא נגיד, להכין אותו. הכל ניגונים, זה לא כל כך קריטי. המלך, אקורד מינור. כן, מי שמבין טיפה במוזיקה, מבין שהדבר הזה, טיטטה, זה אקורד מינורי. ובעצם, אם אני אלך קצת אחורה לפסוקי זמרה, כן? זה אותו דבר. זאת אומרת, אני מסיים את אשרי לדוגמה. ואנחנו נברך ים, מעתה ועד עולם, הללויה! או בגרסה אפילו יותר מצומצמת. מעתה ועד עולם, הללויה! אותו עיקרון. העיקרון הזה ינחה אותנו בכל הסרטון הזה. ובכל החלק הזה של תפילת השחרית. אוקיי. עכשיו, בסרטון בגרסה האנגלית אני קפצתי הלאה, אבל עכשיו אני דווקא אמשיך בסדר שהתחלתי בו. אז יש לנו ככה. איי, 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 סלסולים. המלך יושב. איי, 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 על כיסא רם וניסה. זאת אומרת, יושב, יושב, משתנה למז'ור,
תכף אני אדבר עם האנשים שפחות מעניין אותם מז'ור מינור כל הסיפור הזה, אבל לאט לאט. יושב הגזר המניסה שוכן עד עכשיו אפשר לעשות מרום הקדוש שמו איי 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 או אם מישהו מרגיש שזה קשה לו, גבוה לו. שוכן עד מרום הקדוש שמו. אוקיי. וכתוב רננו צדיקים עבד השם לישרים נווה תהילה בפי ישרים תתרומם איי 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 איי. זה ממשיך בעצם באותו עיקרון, כן? וכן הלאה וכן הלאה. לקראת סוף הסרטון הזה, כל סרטון הוא כרבע שעה, לקראת סוף הסרטון הזה אני פשוט אעשה רן מהתחלה עד הסוף, ובעצם זה יהיה מיועד לאנשים שלא רוצים לשמוע את כל הבירבורים שלי, מז'ור, מינור, כל השטויות האלה שפחות מעניין, אלא רוצים רק לשמוע ולנסות לעקוב לפי הסדר. אוקיי? אז עכשיו אני אקפוץ שנייה הלאה. השנה אנחנו ראש השנה יום א' בשבת, אבל ברמת העיקרון זה לא כל כך משנה. אתם זוכרים את האקורד שדיברתי עליו? פא פא פא. אוקיי? אז זה נמשך לכל אורך קריאת שמע וברכותיה. כן? יש את ההקדמה, אור עולם באוצר חיים עוד מיופל אמר ויהי. ואז אנחנו מתחילים, ובעצם אנחנו חוזרים למגינה של פסוקי זמרה עם ה... כן? וברכים ומשבחים ומפארים ומריצים ומקדישים וממליכים. והלאה אותו עיקרון, כולם כאחד עונים ואומרים בהירה, וכן הלאה וכן הלאה, השם אלוהיכם אמת, עד לצור ישראל קומה בעזרת ישראל ופדחין ומחה יהודה וישראל גולנו עד השם צבאות שמו קדוש ישראל ברוך אתה עד השם גאל ישראל. כן, ולמעשה באמת כשאני מתפלל את תפילת שחרית לראש השנה, החלק הזה הוא תמיד מאוד נחמד, אפילו לפעמים מבחינה קולית זה ממש מרגיש לי כמו חימום. עכשיו עוד פעם, כפי שאמרתי, אני אעשה הרצאה מההתחלה ברצף כדי שתבינו את המעברים בחלק הראשון, כי עוד פעם, החלק הראשון הוא החלק שבעצם קצת יותר מסובך, ואני הולך לקפוץ על שיר המעלות כי זה משהו שרוב האנשים מכירים, שיר המעלות ממעמקים גדיר עד השם, כן, שזה די סטנדרטי. אוקיי, אבל עוד פעם, ברמת העקרון מה שיש כאן בהתחלה, זה את המעברים האלה בין מז'ור למינור, טיטטה ויושב, כן, התגדה והתקדה שמי רבה, את המעברים האלה. בסדר? אני גם אגיד עוד משהו אחד, ששוב, הסרטון הזה שאני עורך עכשיו, יש גרסה מאוד דומה, שאני מדבר באנגלית, וכמובן את התפילה היא בעברית. לדעתי הגרסה האנגלית יצאה יותר טוב. בסוגריים, אולי כי את הסרטון הזה בדיוק אני עשיתי אתמול, והסתבר שהפלאפון שלי נגמר לו המקום, אז הוא לא הוקלט, אבל זה לא משנה. ואני אשמח לפידבק באיזשהו אופן לשלוח לי איזה כיוונים. בינתיים כמה וכמה צפו בגרסה האנגלית ואהבו, אבל לא נתנו לי איזשהו פידבק. אז אני אשמח לשמוע מכם, אני הולך לשלוח את הסרטון הזה דרך בתי הכנסת, שוב, שירות לציבור, לא בתשלום, הכל יהיה בחינם ביוטיוב, ותהנו, ואני אשמח לשמוע מה אתם חושבים. אוקיי, אז עכשיו אנחנו נריץ הכל מההתחלה, ו... שוב תודה רבה על הזמן שלכם, אני מקווה שהסרטון הזה תורם למישהו,
ועוזר למישהו לקראת החגים, הימים הנוראים הבאים עלינו לטובה. המלך יושב, איי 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 איי, על כיסא רם ונישא שוכן עד מרום וקדוש שמו, איי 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 איי, וכתוב רננו צדיקים באדוני, לישרים נבא תהילה, בפי ישרים תתרומם, איי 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 איי, ובדברי צדיקים תתברך, ובלשון חסידים תתקדש, ובקרב קדושים תתהלל, ומקלות רבבות עמך בית ישראל, ורינה את משהו חכם, שכן חובת כל היצורים לפניך, אדו שם אלוקינו ולאבותינו, להודות, להלל, לשבח, לפאר, לרומם, להדר, לברך, להעלה ולקלס, על כל דברי שירות ותשבחות, דוד בן ישי, עבדך בשכחך, השתבח שמך לעד מלכנו, שירו שבחה, הלל וזמרה, עוז וממשלה, נצח, גדולה וגבורה, תהילה ותפארת, קדושה ומלכות, ברכות והודעות, מעתה ועד עולם, ברוך אתה אדוני, אל מלך גדול בתשבחות, אל ההודעות, אדון הנפלאות, הבוחר בשירי זמרה, מלך אל חיי העולמים. יתגדל ויתקדש שמי רבי, איי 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 איי, בעלמא דברך חירותי, איי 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 איי, וימליך מלכותי, בחי יכון וביום יכון, ובחי דכל בית ישראל, איי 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 איי, בגלה וזמן קריב, ואמרו אמן. יש מרבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה, יתברך וישתבח, ויתפאר ויתרומם ויתנשא, איי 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 איי, ויתהדר ויתעלה ויתהלל, איי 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 איי, שמיה דקודשיה בריחו, לילה לילה, מכל ברכתה ושירתה, איי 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 איי, תושבחתיו נחמתה, דם איראן ואלמה, ואמרו אמן. ברכו את אדוני המבורך, ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, יוצר אור וברך חושך, עושה שלום ובורא את הכל. אור עולם באוצר חיים עוד מיופל אמר ויהי, הכל יודוך והכל שבחוך. ואז עוד פעם מכאן בעצם כל פעם לא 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 נמשך עד לגאל ישראל, ולמעשה זהו לסרטון הזה. שוב פעם תודה רבה, ו צפו לסרטון הבא.
שהתמקד בחזרת השץ של שחרית. להתראות? שלום שלום.